מתה, זה מספרים. אחד, כרגיל, הוא לא אהב את האמא של אשתו. הוא שנא אותו נורא, אבל היא גסיסה, הייתה לנו. אשתו גסיסה, סליחה. הייתה חולה מאוד. היא אומרת, תשמע, אני יודעת שאתה שונא את האמא שלי, אבל אני אומרת למות כל רגע. אני מבקש לך שבהלוויה, כמה שאתה שונא את אמא שלי, תתנהג יפה. תלך איתה אנגז'ה. תראה קצת חיבה בכל זאת לוויה של אשתך, הבת שלה. באמת, תשמעי, אין לי ברירה, אני עושה מה שאת רוצה. אבל ההנאה גדולה לא תהיה לי בלוויה. זה יקלקל לי את ההנאה. אבל אצל ג'יגן יש סקץ' ממשי, שאשתו מתה. הוא בא להזמין מצבה. יום ה-30 מזמין מצבה. הוא בא, אומר למוכר שם, שואל אותו, איזה מצבה אתה רוצה? אני לא אחזיק מעמד. אני רוצה הכי יקרה. איזה סוגים יש לכם? אז הוא אומר לו, יש אבן פשוטה, יש מרמור, יש כל הסוגים. בלאו וייס אני רוצה. אני רוצה מצבה הכי יקרה, בלאו וייס, כמו היהלומים. הוא אומר, זה יעלה לך הון תועפות. זה אומר, אדוני, אם אני זכיתי לזה, שאשתי תמות לפניי, אני לא אחסוך שום דבר. דבר שני, אני רוצה שהאותיות יהיו אותיות של זהב. אבל זה, אתה יודע כמה זה עולה? מה קרה לך? זה סך כל אותיות. שיעלה. ולמה? קודם כל שהחברות שלה יבואו לבקר אותה, שיתפוצצו. דבר שני, כשאני בא, אני רוצה ליהנות. זה הכל ביידיש, אני רוצה.